מנהג הספרדים לומר סליחות במשך כל חודש אלול ועשרת אמת תשובה. המנהג הזה מופיע כבר בספר מאה שערים. מאה שערים חיבר אותו רבנו יצחק אבן גיאת שהמקורות שהוא מביא בדברים הללו זה כבר מתקופת הגאונים זאת אומרת שבתקופת הגאונים התחיל כנראה מנהג כזה לומר סליחות בחודש אלול. למה מראש חודש אלול? בגלל שחז"ל, לפי מדרשי חז"ל אנחנו רואים, משה רבינו עלה למרום שלוש פעמים. פעם ראשונה מיד אחרי מתן תורה. ואז הוא ירד בשבעה עשר בתמוז ושבר את הלוחות כשעשו את העגל ואחר כך הוא עלה פעם שנייה עוד ארבעים יום ואחר כך פעם שלישית מראש חודש אלול עד יום הכיפורים ארבעים יום וביום הכיפורים אמר לו הקדוש ברוך הוא סלחתי כדבריך וקבע אותו הקדוש ברוך הוא ליום מחילה וסליחה וכפרה. עכשיו, לפי מה שאנחנו רואים במדרשי חז"ל, כשמשה רבנו עלה בפעם השלישית, אז עם ישראל ידעו שעכשיו זה ימים גורליים מאוד, שבסופם ידעו אם הקדוש ברוך הוא סולח להם, אז היו מתפללים ומתחננים מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים. ולכן אנחנו מתחילים את כל המנהגים של התעוררות מראש חודש אלול. בעולם הישיבות גם כן אלול זה חודש יוצא דופן, שלומדים בהתמדה יותר גדולה, מתפללים כמו שצריך. כמובן האשכנזים, גם האשכנזים שלא אומרים סליחות מראש חודש אלול, הם כן נוהגים לעשות כמה דברים, חוץ מההתעוררות עצמה, הם נוהגים לומר מזמור לדוד השם הורי ואישי, והם נוהגים להמשיך את זה עד אחרי סוכות. אורי, חז"ל אומרים, אורי ראש, זה ראש השנה ואישי, יום, יום הכיפורים, והם נוהגים גם כן לתקוע בשופר. כל יום מראש חודש אלול זאת אומרת ההתעוררות בוודאי צריכה להיות מראש חודש אלול רק שאצלנו הספרדים מבטאים את זה יותר על ידי אמירת הסליחות עכשיו סליחות זה לא מנהג כללי להתחיל מחודש אלול וגם הצורה של הסליחות אצל הספרדים זה משהו אחד אצל האשכנזים זה משהו אחר כמעט אין שום דמיון גם בטקסט, גם במילים, אין כמעט שום דמיון בין הספרדים לאשכנזים בסליחות. האשכנזים נוהגים לומר סליחות ארבעה ימים לפני ראש השנה. כמו שהקורבן היה צריך להכין אותו ארבעה ימים, ככה עשו בקורבן פסח עם ישראל, משבת הם קשרו אותו לקרעי המיטה עד הפסח שזה היה ביום חמישי, כן? יום רביעי. זה היה ערב פסח אז לכן גם הם נוהגים ארבעה ימים אז לכן השנה שפסח חל ב... סליחה שראש השנה חל ביום חמישי אז יש להם ארבעה ימים ממוצאי שבת אז הם מתחילים ממוצאי שבת שלפני ראש השנה אבל בימים אם ראש השנה חל למשל בשני או בשלישי זה יכול לחול ביום שני או שלישי אז הם מתחילים ממוצאי שבת שבוע קודם, ככה מנהג של האשכנזים. אז אנחנו רואים פה מנהגים חלוקים.